יו, ברוכים הבאים! ברוכים הבאים! ברוכים הבאים לעוד אנבוקסינג של ליידי גאדג'ט! מאוד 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 מתרגש. אני ליידי גאדג'ט, פעם אני פותח פה מוצר שיש עליו באז איזה 8,000 שנה בערך. אוו יא. הג'יני, קונטיינג אבריטינג. נייס, נייס. הבוקס, ביג סופרייז מקרטון, יו גייז, אוקיי? אומייגאד, אומייגאד. כולנו ראינו סרטים. שוב קלאסי. עכשיו חשוב, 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 חברים, להתכונן נפשית למקסמים, כישופים, רובנו לא רגילים. יהיה בסדר. מי הוא בר המזל או ברת המזל שהעירו סלש העירה? לא, אני בסדר. אמרת בסדר. חזק מאוד, אחי, או במילים אחרות, הג'יני מבקש יוזרניים. עכשיו אם אתם כמוני, אנשים של פלפל, אנשים של גוד טיים ופאן, זה הזמן להכניס שיגועים, שימו לב. ג'יני, שמי מיקי. אפשר שנייה את השם האמיתי שלך? אוקיי, קשקשנו, דיברנו, היה קצת צחוקים, יש כימיה, יש קליק, אני מאוהב בו טכניקלי. מתחילים או ש... קילקי אקסטרה שוקולד! אם יש פרסומת, no worries, עושים סקיפ. מאחורינו. מה זה היה עכשיו? אני הולך לבקש אין סוף משאלות. שימו לב. ג'יני. שמעתי מה ביקשת. סבבה. יש לך מלא עכשיו. וואו. כצפוי, אני חווה עכשיו חוויה קיצונית. התמזל מזלי. עם זאת? פתאום טיפה מתחרט. קצת יותר מדי אחריות. אין סוף משאלות? יאבא. אז מר ג'יני. כן, נשמה, מה קורה? משאלתי צנועה. תבטל הכל. תשאיר הכל בול כמו שהיה, עם הצופים היקרים שלי, עם החדר שלי. למה אתה לא מבקש משהו אמיתי? שמענו רק יובל! מה זה יובל? את הסכרת שלי. תודה. אוי, החברים שלי, לגור עם אמא שלי, טוב לי בחלקה. אל תבקש את מה שאתה מבקש. כל טוב. מחר בבוקר אתה תקום בוכה, אחי. תבקש משהו בסט כבר. משהו בסט, משהו מאפן, מה ההבדל? חתולים! אוכל לחתולים, חמודים! די. תסכימו איתי שאין דבר יותר סקסי בחיים האלה מהעזרה לשונה. המשאלה האחרונה שלי, you guys. היידי. אני רוצה לשחרר אותך, ג'יני. באמת? אז תודה שצפיתם. מצטער אם יצא לי פרק קצת שיזי. אני בוחר באהבה כשיש לי הזדמנות. תודה רבה, מה זה? נגמר לי המועדים. תשמע, אני לא יודע איך להודות לך. נגמר. מה? חמוד, הלו, קיבינו, אין מצלמות, שקט. אה? אתה מדבר אליי? מי אתה שתגשים לי משאלה? אתה זימנת אותי. פורץ לי הביתה, מפוצץ לי את החדר השן, עובר לי בנחיר? הלו, סחבק מפחד. מה קרה לאישיות שלך? תחשוב שזאת אתה הבת שלך. מי? אקסטרה שוקולד! שקט. די. טוב, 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 בסדר, מביך, בסדר. תהפוך אותי ל... נו. יאללה. איך קוראים לו? יואו. אני לא מאמין שזה מה שהבנת ממני שאני רוצה. כאילו התכוונתי לדקל מאוד בית ארבע, אחי, אבל זה גם סבבה רצח. חתולים!